חירות זה להיות אתה, כתבה ריקי זקן. חירות זה לאהוב בחופשיות, חירות זה לשמח באליצות. חירות זה להיות חופשי, להרגיש קרוב, להיות דומה. לשאול שאלה, להביע משאלה, לתת תשובה. חירות זה לחיות באהבה. חירות זה להרגיש חופשי יפה. חירות זה החופש להיות שווה. חירות זה להיות חופשי בלב. להיות אמיתי, להיות משוחרר, להרגיש חופשי, גם רגע קר, גם להיות עצוב, מותר. חירות זה חופשי להיות אתה. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה. אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה, רואה אני, אורן, המוכן אל רעם וברק. ביקשה הרוח מאורן, תהיה חזק. כי תבוא הסופה ויעופו העלים השוטים. תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו.
כי תבוא רוח עד סופה. פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן, כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן, כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו, כל עלי יפה מקודמו. יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה, אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום לחשוב על הרעם והברק. ביקשה הרוח מאורן, תהיה חזק. סיבה לכל, כתבה ריקי זקן. עלה נושב ומסתובב, לכל עלה נושר יש סיבה. עגל טל צונח על פרח, יש סיבה לכל עגל טל שעם שחר מתייבש. יש סיבה לעצב, יש סיבה למסיבה. כל מקום בעולם אשר אליו תגיע, לא תגיע לשם סתם. לא סתם אתה פה ולא שם. סתם לא תיגע, סתם לא תטעם. יש סיבה לכל פתית שלג שאף ברוח, תהיה בטוח, יש סיבה לכל רוח. ואתה נולדת לעולם, לא סתם נולדת אדם, לא סתם אדם, אתה אדם חשוב. לא סתם, כי איתך יותר שמח העולם. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר, לה לא מפריע אם הבוקר קריר, לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי
תמצא שם עוד ציפור אחת, כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה, מן הסתם, לא הפריע לה, אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר, יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר, את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. מעגלים, כתבה ריקי זקן. איכשהו זה קורה ונדמה במקרה, איכשהו מתחלפות עונות השנה ונדמה שכה מהר, איכשהו מגיע חג לבן, איכשהו אתה מוכן. אז איך זה שפתאום מתגעגעים לרגעים אחרים, ישנים וקרים? איכשהו מתחלפות השנים, עץ מקריח, מפריח, ניצנים. איכשהו מתגעגעים. ברגע קטן ומדליק זיכרון מהקיץ האחרון, פרח מקיץ ראשון. ונדמה היה לכולם שבחורף הפרח רק ישן וחלם, והיה נדמה לכולם שהוא פרח אשר בחורף נרדם. אך הגשם טפטף, הוא שר ותופף בשקט לבדו, איך שהוא פרח מפיץ את ריחו. איך שהוא קורא ונדמה במקרה, הריח עולה, אביב על ארץ מפזר. ואיכשהו אפשר לשמוע את גלי הים, הרוח נושבת, משמיעה צליליה מתוכם. שיר שונה לה לרוח בין הגלים, עמוקה וצוננת. איכשהו בלב הים שומעים מנגינה אחרת, רועשת, שותקת ונגמרת. איכשהו בלילה בין הגלים געגועים נולדים, רועשים, שותקים ונגמרים, נשברים על שובר גלים. איכשהו הירח שלם עם עצמו ואחר כך הוא מסתתר, איכשהו עולה הבוקר ונדמה שכה מהר. איכשהו אתה לא רוצה ששיר ייגמר, כי זה שיר שאתה אוהב. איכשהו הגלים תמיד נשברים ומעגלים. יש לי לב, כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה.
יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות, ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק, כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם. היום בו נעלמו המילים, כתבה ריקי זקן. זה היה יום רגיל, לא חם מדי, לא קר, ובחוץ מקרית ומקר, ואינם אומרים דבר, לא שלום, לא מה נשמע. כך ביום רגיל שקע העולם בדממה. כולם מחייכים, מסתובבים בדרכים, ואיך יכולתי להבין מה טוב לו, מה לה, ואף אחד אינו אומר מילה. נאחזתי בשתיקתי, גם אני הבנתי, בין צלילים, הגיע היום בו נעלמו המילים. נעלמו המילים מן העולם, כעת שותקים כולם, ממשיכים בשקט במלאכתם. נעלמו המילים מהעולם, נעלמו המילים, אך הצהוב של השמש התחזק, הצהוב של השמש כעת מרתק. כל אחד מבין אותה אחרת, מבין אותה אחרת. בשקט נעלמו המילים, אך את כולם כעת השמש מעניינת. וכולם מנסים להקשיב מה היא אומרת, האם היא אומרת, כל אחד מבין אחרת בשקט. כי כשנעלמות המילים מתחזקים הצבעים, ואפשר לשמוע את השמש אומרת בלי מילים. נעלמו המילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע מרחוק, אפשר לשמוע את הכחול, את הירוק. היום בו נעלמו המילים והותירו צלילים, במקור ציפורים, שתקו החברים. עין טובה רואה חבר טוב, לב רגיש מרגיש, חלום מתגשם בתום. בלי מילים נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע מרחוק. יום נהדר.
כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר. כן, הוא נגמר. תסלח חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם. את אחין אני, כתבה ריקי זקן. איזה כיף שבאת, חין אני, נשבת כמו רוח אל עדן חלוני. הבאת בלון חייכני, אמרת הנה אני, ואתה חין אני. אם יגידו חורף, תבוא עם עננים, תבוא עם רעמים וברק בעיניים, ואתה חינני. באפלולית של שלולית, מוצא צללית. אם יגידו קיץ, תצא עם הנצח חמה, תבוא עם גלידה טעימה. והגלידה נמסה לך בין האצבעות ומרוחה על כל הפנים, ואתה חינני.